דרגות, סבבה? הופה! דוחה, בואי תקשיבי, דוחה, צריך ללמד אותך, בואי. דוחה, אני יודעת, מה? החיה הראשונה זה דורבן. בואי נסתכל איך רזיתי. יש בו דורבנים? אני יודע, אל תגידי לי שם. לא, 10 קילו. דורבן. תקשיב. קודם חם משום לי. שהדורבן קוצני, דרך ההזדווגות שלו מעניינת. איבר המין שלו מגיע לאורך של 40 סנטימטרים. מבחינה יחסית, אם נשווה את הדורבן לאדם, נמצא כי איש בגובה של... והגובה של הדורבן זה 70 סנטימטר. אם נשווה את הדורבן לאדם, איש בגובה של 1.80 מטר, יהיה איבר מין באורך של 1.20 מטר. חוץ מזה... שנייה הוא מנער את הפיפי בסוף. יש לנו גם טיילים, אבל... רק על זה היא חושבת זאתי, באמא שלי. אבל לא המחזנו כלום. תומא, לא מסתכלת עליהם? רק הדגים את הגודל, מלא. נו, זה המחזה העיקרית. תהליך חיזור אצל היעלים, עכשיו אנחנו על היעלים. מילי, לא עכשיו, די. ביקשת? לא, אני אומרה לא. תהליך החיזור אצל היעלים משעשע ביותר. בעונת החיזור, זכרים מתחילים לסובב את הנקבות ולהכריח את עצמם. הנקבות מפרישות חומר אשר מסמן לזכרים שהן מוכנות. ורק אחרי שהזכר... לא תעלה מפגר. אחרי שהזכר ליקק את פי... נו, אתם צריכים להישאר שם. ליקק את פי התחת של הנקבה וגילה שהיא אכן מוכנה, הוא מזנק עליה ומבצע את זממו. אוקיי. הנמרים, אנחנו לא נדגים, אני רק אספר לכם משהו. הם אחד מבעלי החיים, לא סתם אומרים על מישהו שעושה הרבה סקס שהוא נמר. הם אחד מבעלי החיים הכי כאילו בכושר. וואי, לא ידעתי שלזה מתכוונים. אתם יודעים כמה פעמים ביממה הם יכולים... 500. 300. 300 פעמים ביממה כשהנמרה מיוחמת. שזה נמשך 3 ימים. איך הוא מצליח, אתם שואלים? התשובה תמונה באיבר מינו, אשר באופן מוזר עשוי מעצם. ודי. מה, יכול לשבר לו הזין? אבל קשה לי. צודק. שפני סלע. זה בא הדילדו. שפני סלע. אוקיי. הפעילות הקשורה ברוויה מתחילה בחודשים מרץ-אפריל. כאשר זכרים בוגרים יושבים להם על סלעים בולטים ופותחים בשירה כדי להכריז סכום מחירה. שירה, עידה, תשיר. זה סלע בולט. דפוק לגמרי. כדי להכריז את סכום המחיה שלהם ועל בעלות את העבר. עידה, תשיר אבל. זו מורכבת מקריאות צרכניות. קריאות עולות ויורדות. הזכרים קוראים זה לזה ועונים. טוב, תעשו בלי זה, זה מפריע לנו. תעשו בלי זה. לעתים ניתן לשמוע שירה של זכרים אחדים מכיוונים שונים. בקיץ מתחילים הזכרים הבוגרים רדו להתקוטט ביניהם. יו, מכות. אני בא אליך. אז תעשו באמצע. אגב, אתם אוהבים את תמר. שתי זכרים. תמר, תעמדי באמצע. אוי, הכלבה, תעמדי באמצע. נו, תמר. תעשו מכות עם זה. לא, שנייה, תקשיבו. הזכרים מתחילים להתקוטט ביניהם. המפגש בין הזכרים לרוב מתחיל בחשיפת שיניים. שנעשית על ידי לקיחת תתחיל להם, אני צריך לראות. בעת ביצוע חשיפה זו יושב השפן על גובה רגליו, בטנו מוגבט ובקום מתוח. בשעת החלטה מפנים הזכרים זה לזה להתגבר. תוך ניסיונות למשוך את היריב בראשו או באחורה, שמפנים את ראשם אחורה ימינה ושמאלה. איזה דפוקים האכזרים האלה, יאללה. תקשיב למשהו אחר. איזה פייד. במהלך הקטטה הם משמיעים צווחות גאוניות דומות לצווחה צעודה והזוכר וואלה, אני עושה וידאו. שזה רק... אני כבר עשיתי. זה לא בחור בעיקר, זה רק לזכרים. ואז מי שניצח בקרב, זוכר הבחורה.
עולה! יפה.